יום בהיר של שמש, וואלה אין גם חננים. איך מגיעים לישראל? וואלה ישראל, יא גזור, וואלה הגעת לנבלוס. וואלה, תשמע, אתה צריך לנסוע סתם. אנחנו כבר לא מכירים בישראל, לא מכירים. לא, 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 לא מכירים. לא, אחי, לא יודע, לך תשאל את השמאלנים שם, וואלה, אין ישראל, לא מכיר. אין. שוב אנחנו מתגשים. אם כן, הארגון אש"ף החליט להשות את ההכרה בישראל, הוחלט גם על הפסקת התיאום הביטחוני, ברשות החליטו להקפיא קשרים ממדינות שיכירו בירושלים כבירת ישראל, הם באמת עושים רושם. צריך לומר, קורה פה משהו מדהים, מדינות ערב אומרות לאבו מאזן, אתה, אנחנו לא איתך, אנחנו עם טראמפ, את הכינוס בירושלים. הבן אדם עם הרבה הצחוק נכנס עוד מעט לבידוד מדיני. כן, אבל צריך להוציא את זה. עוד מגיע לצונאמי. אבל זה לא מצחיק, כי אנחנו צריכים לשאול את עצמנו. מה יקרה אם הרשות הפלסטינית תתמוטט? לא יקרה. אינשאללה, אינשאללה. דעתך, כן. אם הייתה בישראל ממשלה ימנית אמיתית, אז הם היו מנצלים את ההזדמנות הזאת. לחזור לשכם, ולחזור לרמלה, ולחזור לכל המקומות. זה שלנו, ואנחנו צריכים להכיל שם, ואנחנו צריכים לשלוט שם. ואנחנו ראינו גם, די, עשינו את הניסוי הזה, יותר מדי אנשים איבדו את החיים שלהם, נרצחו. מה, אתה נותן להם אזרחות? הגיע, לא, איזה אזרחות. מה, איך אתה מחזיק אותם שם? מאוד פשוט, עידוד הגירה. עידוד הגירה, מעודד אותם להגר, יש להם מספיק ארצות. הוא עובד של ליסטה, הבנתי. אני ברשותך, אראל יקר, אתייחס לאיומים של פירוק הרשות הפלסטינית, ואני אומר לך ככה, never in the קבר. למה? ולמה? מדובר באחת, באמת, הגורמים המושחתים ביותר שיש, על כל שקל שעובר שם החצי הולך לאבו מאזן, ולבן דוד של אבו מאזן, ולגיס של בן דוד של אבו מאזן. הבנים שלו מאוד עשירים. אמיר אס פרסמה היום משהו נורא מעניין, אני ממליצה לכולם לקרוא, על איש פתח שישב בכלא הישראלי 3 שנים, ואיך שהוא מתנף על הרשות, היום, לכל המנהיגים ברגע שהרשות יפרק, יהיו בתים באמן, ואם יקרוס פה הכל, להם יהיה לאן ללכת, הם לוקחים את כל הכסף. הוא מעדיף את הכובש הציוני על פני הרשות הפלסטינית. אז שם, אם הרשות הפלסטינית תומך במיטוט הרשות הפלסטינית ובהחזרת השלטון הצבאי? ידידי איתמר לא תומך בפירוק, הוא תומך בהשמדת, בשבילו זה סיסו וסימחו. עכשיו תראה מה, אני אגלה לך את אמריקה, מה שיהיה פה, יהיה פה שניים. קודם כל דבר ראשון, 5 שנים, 6-7 שנים האחרונות, היחסים שלנו עם השטחים האלה, זה גן עדן כלכלי כמעט נטול פיגועים. מה שיקרה פה זה פי אלף, כולל... אתה רציני? הכי רציני לחלוטין. כל שבוע מתחת לבית שלי, יש פה 5 שנים של שיתוף פעולה ביטחוני. אתם כבר שכחתם את האוטובוסים שהתפוצצו פה. יש פה יחסית שקט, ויהיה פה בוקה ומבוקה, וחיילים ימותו. תודה רבה על הפרקליטים. לא אבו מאזן מונע את הפיצוצים של האוטובוס. יש לנו מערכת ביטחון. ושירות ביטחון כללי וחיילי צה"ל. בשיתוף פעולה מלא איתם. אבו מאזן משלם למחבלים שפוצצו פעולה. אני, איתמר התחיל את זה נכון. כל מחבל, כל מחבל שרוצח יהודים מקבל באבו מאזן כסף. זה שמספר לסיפורים שלו. כסף שלנו דרך אגב. מה אכפת לי כסף של מי? הוא מעודד טרור. מה אכפת לי מי משלם? אבל השאלה, שקלמן, רגע, חברים. שיתוף פעולה זה לא רק לשמור על אבו מאזן. מה הקונספט של העיניים היפות שלך? חברים, ביום, על זה ששומר על חיינו פה, חיינו פה הרבה מאוד שנים, חיינו פה הרבה מאוד שנים, בלי אבו מאזן, בסדר? אז אתה מודה כל בוקר לאבו מאזן ששומר על חייך, אני אשמח תודה. ואני אשאל אותך עדיין, האם האינטרס הישראלי רוצה בפירוק הרשות? שואל אותך, תגיד לי, כן או לא? לא יודע, אני אגיד לך את האמת, הסיפור של הפלסטינים, מאז שטראמפ נבחר, התחיל להיות משעמם. באמת, התחיל להיות...